נשים את כל הדברים באותו מקום, נגיד, נשים את כל התמונות אחד על השני, נקבל בסוף תמונה שחורה, נכון? אז קיבלנו צבע שחור. אבל זה לא נכון. למה? אתה שומע, תרכז. אם נשים את כל התמונות, את כל המחשבות אחת על השנייה, מה נקבל בסוף? כאב ראש אולי. לא, כי אלך, לא, אני רוצה להסביר עוד פעם. בוא נגיד ניקח תמונות. תמונה. ניקח תמונה, נעשה לה תמונה. ניקח עוד תמונה, שתי תמונות. עכשיו ניקח את זה, נעשה לו שקיפות 50% ולזה 50% ונחבר. מה קיבלנו? תמונה חדשה. נוסיף עוד תמונה 50%. כל התמונות, ניקח אין סוף תמונות. שלא מוגדר. זה כל יד אחוז, מה זה? לא, אנחנו בסוף נקבל תמונה שחורה. כן. אז למה אני אומר שאני מקבל שום דבר? למה? אני רוצה להסביר. כי לשים את הכל באותו מקום, זה אומר לשים את כל הדברים וגם את ההיפוך שלהם. כאילו, תוסיף לפה לחדר את כל הדברים ואתה גם את השלילה שלהם. תשים פה פיל ו... לא נכון. פה כבר אין, פה כבר מפסתי. כי פה אין כלום. רגע, עוד פעם. אם תיקח את כל התמונות ואת הנגטיב שלהם, ותשים את הכל בבת אחת, לא תקבל שום דבר. לא יהיה לזה לא צבע שחור ולא צבע דבר. אמרת תמונות, פתאום הלכת גם את הנגטיב שלהם שלא קיים. יש פיל, שים את הפיל ואת השולחן, את האין פיל. אני מסביר לך עוד פעם. כשאני אומר שהחיבור של כל הדברים הוא כלום, בוא נסביר. כשאני אומר החיבור של כל הדברים הוא כלום... אתה יודע על המציאות, לא תמונות של... אני מה שאתה רוצה אני אומר, זה נכון? כשאני אומר... כשאני אומר שדברים תמונות, אם אתה שם תמונות בעניין, אתה שם משהו שקוף. אני רוצה להגיד מה... אבל אנחנו נסתפק תמונות פיזיות. יכול להיות שבגלל שאנחנו נכנסים לדברים שלו. כן, כן, יכול להיות, הנה, גילתה את התסבוכת. לפני שהיא פגשתי לה את הפסוכת. זה ביטוי לזה, שזה כבר, זה אני אומר. אני לא יודע שקוף, גם שקוף זה הגדרה. אני הבנתי אותך, שביעת שקוף, אני אקיע כיסא עכשיו, והכיסא בפני עצמו הוא כלום, אין לו משהו. טוב, בוא נתקדם, בסדר. מי שאלה תתקדם? בוא נעבור, בסדר, הנה, היא אמרה, יאללה. להמשיך משם, נמשיך משם, ואז נחזור על זה עוד פעם. ואז תגיד שלא מבינה, ואז תגיד לא פעם, נמשיך משם. עכשיו בוא נתקדם, בוא נתקדם עוד פעם. יש אין סוף שזה אחד, אחד. מה זה אומר אחד? זה אומר אחד, אבל פשוט... כן. סייבנס. לא. עכשיו, אבל זה עוד מוגדר. כי מצד אמת, אחד זה אומר לדבר. אולי אחד זה לדבר. אולי. וגם להגיד שאחד זה לשתוק, זה גם כן לא נכון. עכשיו בוא נתקדם. מהאחד הזה יש אין סוף ישועות. את יודעת מה יש באחד? את יודעת מי את? מי היית לפני שהיית? היית הכיסא וזה, זה, זה. הכל ביחד. אם יש חומר אחד, שמן עשוי הכל, שאת אחד ממנו. זאת אומרת שממה את עשויה, מה המהות שלך, הכל בבת אחת. עכשיו, מתוך הכל בבת אחת הזה יוצא אין סוף. למה אין סוף? אולי יותר. כי אין סוף זה הכי גדול. אז אין סוף. אין סוף צורות. איזה צורות? הכל. צבעים, צורות, צלילים, מחשבות, רגשות, תחושות. מה זה? הכל יש שם. הכל, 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 הכל. וזה יוצא. עכשיו, כל דבר בפני עצמו אין לו שום משמעות. נגיד, כעס על מזג האוויר. זה צורה. יש כעס על צבע הריהוט, ויש כעס על מזג אוויר, שתי צורות שונות. יש גם רק כעס. יש כעס ויש גם רק ריהוט. יש כל דבר זה בפני עצמו. עכשיו, יש אין סוף צורות. עכשיו, כל דבר בפני עצמו, מה משמעותו? אין לו שום הגדרה, אין לו שום סביבו. נגיד לדוגמה, בן אדם נגיד שנמצא בבית לבד, ולא הולך לשיעורי הקבלה, מה משמעותו? הוא כלום, הוא מרגיש לו כלום. נכון? אבל מה זה מזה שאתה מרגיש את הכלום? אתה אלוהים. אם אתה באמת כלום, אתה אלוהים, כי אתה כלום. כלום, מה זה כלום? להיות כלום זה אלוהים. אבל מה הבעיה? שאתה בבית, יש לך מלא דברים, שאתה מרגיש שהם שונים ממך, ואז אתה מרגיש לבד. אז אתה אומר, אני צריך ללכת לשם כדי להרגיש ביחד. אתה בבית. אתה אומר, תראה איזה בודד אני. אני לא יכול לדבר עם הכיסא, אני לא יכול לדבר עם הקיר, אני לא יכול לדבר עם התמונה. תראה איזה בודד, תראה איך אני שונה. תראה איך אני שונה מהעולם. כן, עכשיו, בגלל שאתה שונה ממה שיש סביבך, בגלל שיש שונה, בגלל שאתה שונה, אז אתה אומר, אני מרגיש בודד, אני מרגיש מבודד, אני מרגיש שאני שונה. צריך ללכת לשם שירקדו איתי, שיגידו לי שאני נחמד, ש... עכשיו בוא נתקדם. עכשיו, מה שבאתי לומר זה שאם באמת היית מרגיש מבודד, אז היית מגיע לכלום, ואז לא הייתה שום שאלה. ואז היית הולך גם כאן. ככלום. אולי. עכשיו בוא נתקדם. ואז היה אחד שלך הולך ואחד שלך לא הולך. עכשיו בוא נתקדם. עכשיו, הישועות האלה הן אינסופיות, יש אינסוף ישועות, וכל צורה בפני עצמה אין לה משמעות מוגדרת. תראי, כיסא, אם נמחק את כל המילים במילון, הוא עדיין יהיה קיים.
אבל לא נדע מהו. זאת אומרת, אני אתן דוגמה, נגיד צבע שחור וצבע לבן. עיוור לא יודע להבדיל בין צבע שחור לצבע לבן. אבל אם כולם היו עיוורים, לא היה צבע שחור וצבע לבן? היה. אלא מה? שלא הייתה לזה משמעות. זאת אומרת, שימו לב, הצבעים יישארו קיימים, רק שאין איזשהו משמעות, כי אף אחד לא יודע להבדיל ביניהם. זאת אומרת, הכיסא, אם לא יהיו שום דבר סביבו, הוא יהיה קיים, רק שלא תהיה לו שום משמעות עבורנו, או עבור מישהו. עכשיו, מה שקורה, זה שהצורות האלה מתחברות אחת עם השנייה. יש אין סוף צורות, ובתוך הצורות האלה כבר יש צורות מחוברות. יש צורות פשוטות וצורות מחוברות. שזה עוד פעם אנחנו מסבכים את זה. ואני בא לומר בפשיטות, הצורות מתחברות אחת עם השנייה. כששתי צורות נפגשות, כשכלום, תסתכלי. תרכזו טוב, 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 תתרכזו. יש לנו כלום. ממנו יצא אין סוף צורות. עכשיו, כל צורה בפני עצמה אין לה שום משמעות. כשלוקחים צורה שאין לה משמעות, ולוקחים עוד צורה שאין לה משמעות, ומחברים אותה, מקבלים צורה עם משמעות. ראיתי את זה. עוד פעם, עוד פעם. זה הסבר שלך. יש פה כלום. כן. יש פה עוד כלום. אני מחבר אותה, מעבר, הופ, הנה יצא משהו. אין את הולדת, אבל זה כלום וזה כלום. זה הכי שאני אתראה קצת. אני אסביר את זה עוד פעם, ותקשיבו את זה עוד פעם. יש ויש, התחברים. זה אחד צריך לשניים. לא, זה ביטוי של, זה ביטוי של. זה, רגע, רגע. זה יוצר יש. ותכף תבין למה זה ביטוי של. יש לנו אחדות מוחלטת. מה זה לא אחדות מוחלטת? הוויה אחת, שבה אין הבדל בין דבר לכוחו, הכל נמצא באותו מקום, הכל נמצא באותו זמן, אין שום הגדרה. מתוך זה, התפצל לנו לאין סוף מקום ולאין סוף זמן, ובכל מקום, בכל זמן יש משהו. בסדר? עכשיו, עכשיו, כל מקום, בכל זמן בפני עצמו, אין לו שום משמעות. נכון? אם תיקח נקודה במקום ובזמן, בפני עצמה, מה משמעות? ולא משנה מה יש שם. לפני עצמו, כאילו, אם תסתכל רק על דבר אחד, לא משנה על מה, תסתכל רק עליו, ולא תדע שום דבר סביבו, אתה לא יודע מה הוא. עכשיו, ואף על פי כן, אם אתה לוקח דבר שבפני עצמו אין לה משמעות, בפני עצמו אין לה משהו זה, ואתה מחבר אותם, נוצר לך משמעות. שזאת בעצם המחשבה. עכשיו, כשהישות שלך מתחברת עם הישות של הבקבוק, זה נקרא אני חושבת על בקבוק. אני מתאחדת עם הבקבוק. כאילו יש ישות, אני כאלוהים, יש בתוכי אין סוף צורות, אחת מהצורות זה בקבוק, אחת מהצורות זה קולה, אחת מהצורות זה אני. כשהם מתחברים, קוראים לזה, אני חושבת על בקבוק קולה. לא? זה אחד. עכשיו, אלא מה? שאת כל פעם מחליפה צורה. את פעם מתחברת לצורה של בקבוק, ופעם מתחברת לכיסא, פעם מתחברת לשמיים. זה הכל חלקים בתוכך. תסתכלי. אני אתן לכם דוגמה. אלוהים רצה לראות עצמו. והכל זה בדימויים שלנו, כי באחדות אין שום דו-שיח. אלוהים מה רצה? לראות את עצמו. עכשיו, הוא ניסה לעמוד מול המראה, ולא הצליח, למה כי הוא גדול. אז הוא חילק את עצמו לאינסוף חלקים. עכשיו, שאת מסתכלת לשם, כל מה שאת רואה זה חלקים שלך. שלך. את כאל, את זה אלוהים. את זה אלוהים. ואת חלק, את זו, זה חלק מאלוהים, ממי שאת באמת. וכל מה שפה זה חלקים ממי שאת באמת. תן לך דוגמה, נגיד שמישהו אומר לך, נגיד שאת לא צריכה כלום, הנה, התחלנו צריכה, לא צריכה, תקשיבה. נגיד שמישהו אומר לך, יש ג'וק על הרצפה, צריך לנקות אותו. נניח. את מי את מנקה? את עצמך. חלק ממך נמצא על הרצפה. את מנקה את זה, מעיפה את זה החוצה. את עושה ספונג'ה בעצם, את עושה מקרחת. אבל אני אשמח את הרגע, אני מעמיד את זה ל... אני מסביר לך, אבל אני רוצה שתדמייני בדמיון, בדמיון, תקשיב בדמיון, תנסי לדמיין שהגוף שלך, את מדמיינת הגוף שלך, אתה רואה אותו? רואה אותו? תסתכלי. אבל תדמייני שזה הגוף שלך, תדמייני שזה הגוף שלך, כל זה הגוף שלך. אתה יכולה לדמיין שנייה? כאילו תדמייני שאמרנו לך, גם זה הגוף שלך, אתה רואה פה, וגם הגוף שלך, הכל. אז מה זה אומר בעצם? שזאת שיושבת פה היא חלק ממך. אבל זה, אבל זה שכל קטן, כי מעל זה אתה צריך להגיד שהגוף שלי זה המקום והזמן, כי אני מחוץ עליהם. תן לך דוגמה, תן לך דוגמה. דמייני שזה הגוף שלך, גוף. גוף, לא, זה הגוף, הנה גוף. עכשיו, תדמייני
שהגוף שלך הוא כל זה. כאילו, תחשבי שכשאת אומרת אני, שזה הגוף שלך, שכאילו כל זה זה את אומרת אני. את כאילו נמצאת בחוץ, את אומרת אני, את מתכוונת לכל זה. אוקיי? אז מה זה כל מה שיש פה? חלקים שלך. זה לא את, זה חלק שלך. תראי, זה אני, אבל זה גם חלק שלי. זה גם אני וגם חלק שלי. עכשיו, תדמייני שכל זה זה את, הכל זה את, לא רק כל מה שיש פה, גם כל מה שהיה פה בחדר, וגם כל מה שיהיה פה, וגם כל מה שיכול להיות פה. הכל זה אני. אמרתי גם כל מה שיכול להיות, לא כל מה שקורה, כל מה שיכול להיות. מה שיכול להיות? תדמייני שגם הפוטנציאל. הפוטנציאל זה מה שקורה כרגע. זה רק להסתכלות. לא, לא, אני רוצה להסביר לך מי את באמת בכלל, שתוביני, שואלת מה זה מחשבות. כן. אז יש... הפוטנציאל זה מה שקורה כרגע. יש... יש, אני עומד בחוץ ומסתכל על מה שקורה. ויש, אני עומד בחוץ ומסתכל על מה שיכול לקרות, זה עוד לפני מה שקורה. תבין? כי אם אתה מסתכל על מה שקורה, אתה נמצא ביקום אחד. אם אתה מסתכל על מה שיכול לקרות, אתה נמצא בכל היקומים. יש, אני עומד... מחוץ לכל מה שקורה, מחוץ למקום ולזמן שלנו. ויש, אני עומד מחוץ לכל מקום וזמן אפשריים. שזה אחד מהם. אתה הכנת? אסביר עוד פעם. יש, זה אני. בסדר? יש, זה אני. יש, לא רק זה אני, אלא גם מה שהיה פה זה אני, וגם מה שיהיה פה זה אני. כל מה שהיה עובד, יש זה אני. כל מה שהיה וכל מה שיהיה זה מה שאתה חובר כרגע. לא, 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 אני אומר מבחינתי, תדמיין שאתה בחוץ לכל, וכל מה שקרה יקרה וקרה, קורה ויקרה, הכל זה אתה. אז זה כלום. זה הכל הגוף שלך, למה? אם אתה מחבר את הכל. לא, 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 אחד. זה הגוף שלך, זה אתה, ואת הגוף שלך משתנה. נגיד שמישהו דוחף שולחן, בעצם משהו בתוכי מוזיז את עצמי. משתנה. אתן לך דוגמה, תסתכלי, תראי. את רואה את היד הזאת? היא דוחפת את היד הזאת. מי דוחף את היד הזאת? היד הזאת או אני? אפשר להגיד, היד הזאת דוחפת אותה, תגיד, אני דוחפת אותה, נכון? זאת אומרת שאת צריכה לראות, כשאת רואה אותו, נגיד, אוכל, בעצם את נותנת ביס לעצמך. כי זה את וזה את. לא, לא. עד כאן, את אומרת. עכשיו, מה שאני ניסיתי להסביר לך, אם אתה אומר, אני עומד מחוץ ליקום, זה אחד, אני אבל אומר, יש לעמוד ברמה של הפוטנציאל, שאפילו זה עוד לא נמצא פה. זה לא זה הגוף שלי, אלא כל היקומים המקבילים עם הגוף שלי. זאת אומרת, כל האופציות הם הגוף שלי. למה אתה הולך איתנו כל כך גדול ורחוק? אז בוא נחזור לסיפור המחשבה. לא, כאילו... בוא נחזור לסיפור... שנייה. מה הבנת? אני סוף פינוס אחד, נו. יש את האחד. באתי להגיד, אל תגיד כל מה שהיה עובד ויהיה ביקום שלנו הוא אני, תגיד כל מה שהיה עובד ויהיה בכל האפשרויות הוא אני. תרחיב גם לאופציות שלא קיימות.